היום המטרה שלי גם בתביעה, שגם אם נשואה, וכך אומרים הרבנים, וכך מתנהג שנים, וכך זה מה שישבתי בכלא על זה, ואם לא נשואה סתם ישבתי, אבל אני מדבר, גם אנחנו מדברים שנשואה, וכרגע מבזים בעוצם, ומה זה קשור, למה כל הביזיונות, דברי תורה, זה לא מותר. יש פה הוצאת שם רע, ויש פה זלזול בתורה, ויש פה ביטול תורה. סתם דוגמה, בתלמוד תורה בחזון, כל יום תשאלו את יובל, פעם היה הלכה, היו המון דיון, למה לבטל תורה? אני לא הבנתי. יש פה שם רע שלי, שגם אם נשואה, מה זה קשור לכל הביטול תורה וכל המלחמות האלה נגדי, כל הביזיונות, שליח ציבור, זה הוצאת שם רע, ואני רוצה לתאר את שמי.